טוב, התכנון הוא להרחיב פה מהחלק הזה של הבית. זה הקיר של המקלחת מבחוץ. יש פה את הדלתות זכוכית שיוצאות מהחדר שינה כביכול. אנחנו רוצים כנראה לעשות חור בקיר, דלת, שהקיר הזה יהפוך להיות קיר משותף עם האקסטנשן. הנה הגג. יש לו זווית עולה. ופה יש לנו איזשהו מחסנון עם מכונות כביסה, עם מכונות כביסה ומייבש, שהוא יישאר, בעצם הוא יהיה מאחור, הוא עדיין יישאר בחוץ ומאחורי החדר. אם אנחנו מסתכלים עכשיו בחזרה, יש את החצר, וזה שטח ההרחבה פה. צריך טיפה לנגוס בגבעה הזאת, יש לפרש קרוב ל10 מטר אורך וכמה מטרים פנימה. נסתכל בכיוון השני. בעצם רוצים לצאת מפה, שהחלק הראשון יהיה חדר של נאיה, כאן, ואז החדר שלנו יכול לקבל צורה קצת יותר רחבה על השטח הזה. אז אני אצלם פה את הגג. וזה הפרונט של הבית בעצם, בין הפינה, זכוכיות, בין הפרונט. 10 מטר אורך של זכוכיות. שם תבוא מרפסת, בחלק היותר רחוק.